טוב חבר'ה, אני מישל מ-PC Galaxy, אנחנו קיבלנו שתי כרטיסי מסך מבית אסוס, סדרת הסטריק שלהם. יש לנו את הכרטיס רדיון 390X ויש לנו את הכרטיס 980 Ti. אנחנו נתחיל עם אנבוקסינג לכרטיס האדום ונראה מה יש לנו בקופסה והכל. אז ככה, הקופסה עצמה מגיעה די יפה, רואים אותה בצבע שחור עם הסטריקס, עם הלוגו בצורה מאוד יפה, ובואו נראה מה יש לנו בפנים. אז ככה, על ההתחלה אנחנו כבר רואים את הקופסה של האקססוריז של אסוס, ובואו נראה מה יש לנו פה בפנים. יש לנו פה דיסק דרייברים, בינתיים חשמל, מולקס לחיבור החשמל שצריך, ויש לנו פה מדריך בשביל כרטיס מסך, מדריך התקנה, ויש לנו גם כן מדבקה של הסטריקס, שהיא מדבקה מאוד נחמדה, נחמד מאוד. דבר שכן הייתי רוצה לראות פה זה מתאם דיספלי פורט ל-HDMI או HDMI ל-DVI. בסכומים האלה זה כן נחמד שיש לנו את כל המתאמים האלה, וחבל שאסוס לא חשבו קצת קדימה כדי לתת לנו, אבל עדיין לא נורא, כי בסופו של יום אנחנו קונים כרטיס מסך בשביל לשחק, לא בשביל לקבל מתאמים. אז כמו שאתם רואים, הקופסה עם הרבה ספרוגים, ככה שזה לא ייפגע במשלוח בשום צורה כלשהי. פה אין כלום, הכל בסדר, ויש לנו את הכרטיס עצמו. אז כמו שאתם רואים, זה הכרטיס ה-390X של אסוס, גרסת הסטריקס. הכרטיס מסך מאוד כבד, מאוד סולידי. כרטיס מסך, בואו נתחיל מאחורה. קודם כל יש לנו בקפלייט עם האסוס. כשאנחנו מחברים את הכרטיס, הכרטיס יראה ככה, מחובר למחשב, ככה שאנחנו כן רואים את ה-Backplate כמו שצריך, לא עקום, לא הפוך, לא שום דבר. ה-Backplate עצמו, פה יש חורים, האמת זה לא לכל אורך הכרטיס, וחבל, אבל המעבד, זה יכול לתפקד כגוף קירור פסיבי, אבל לא הייתי מסתמך על זה יותר מדי. לקירור יש לנו דברים ייעודיים בפני עצמם. מלמטה יש לנו את החיבור ל-PCI Express 16, לא משהו מיוחד, לא יותר מדי, אין לנו מה להתעסק איתו, שזה הכל בסדר וגדול, זה די סטנדרטי לכל הכרטיסים. מקדימה יש לנו שלושה מעברים די גדולים של סטריקס. המעברים האלה עצמם לא נדלקו עד טמפרטורה מסוימת ואחוז מאמץ מסוים, ככה שהכרטיס מאוד שקט עד שאנחנו לא מאמצים אותו. בחלק העליון או הצדדי, תלוי מאיפה אתה מסתכל, יש לנו למעשה את הלוגו של הסטריקס, שגם כן יהיה מואר בלד, ויש לנו את החיבורי חשמל, שזה צריך 8 ו-6 פינים. מבחינת קירור, יש לנו צינורות של 10 מילימטר, אפשר לראות את זה כאן, ואפשר גם לראות את זה מלמטה. הצינורות האלה הם דרך ציו 3, הצינורות האלה הם מספקים קירור מאוד טוב לכרטיסים האלה, והם צריכים את זה, בסך הכל. מבחינת חיבורים, יש לנו חיבור DVI, יש לנו חיבור DisplayPort, DisplayPort HDMI ו-DisplayPort, סך הכל אפשר לחבר עד 4 מסכים במקביל, בשביל זה אבל חייבים כמובן את ה-DisplayPort, אחד מהם ינוצל. ככה סתם אפשר לחבר 2 כמו כל כרטיס מסך. זהו, אין יותר מדי מה לומר על הכרטיס, הכרטיס נראה טוב, מרגיש טוב, יש לו משקל כמו שצריך, מצריך 2 סלוטים למארז, לא יותר מזה. בגדול זה הכרטיס, באמת תצוגה מאוד יפה מבחינת אסוס, איכות חומרים מרגיש סולידי, לא רוקד, לא כלום.